כלבה שלקחו אותה למלחמות כלבים, אבל לא כלוחמת, אלא כקורבן. ולכן יש לה לסת שסועה פה. אבל אם היו בוחרים אנשים לאמץ כלב, בגלל אישיות, היו מוצאים שיש כאן פייה מסתתרת. אם אנשים היו בוחרים על פי אינטליגנציה של כלב, כבר היו בוחרים בה מזמן. ואם אנשים היו בוחרים על פי העדינות של כלב ונאמנות של כלב, אני משערת שגם היו בוחרים בה. אלא מה? שאנשים מסתכלים על יופי. ויפה, יפה. יופי זה עניין של... יפה בפנים ובחוץ. כן, כן. כלבה כל כך טובה שמחכה סתם כי יש לה צלקות. זה הכל. היא עדינה ויפה ומתוקה ומנשיקה. כן, כן. והיא כל כך רוצה בית משלה. כלבה מקסימה. והיא צעירה, בת כמה היא? היא צריכה להיות בערך בת 2 אולי? בת 2? 2-3, לא יותר. לא. ומה שאני אגיד לה היא תעשה. היא נורא נאמנה, והיא מבינה ומקשיבה. היא עיוורת בעין אחת. כן. בגלל המלחמות שהיא עברה. והיא קצת שמנמנה. היא צריכה קצת ספורט, כן. איה, ביי אליי. איה משתכשכת בדשא, נורא אוהבת את זה. היא כבר נמצאת שנה בכלבייה, ואף אחד לא רוצה אותה בגלל שהוא נרתע מהמראה המאיים שלה. You are beautiful.